אומר רבי צדוק, והיסוד, היסוד של הדברים האלה כתובים בכתבי רבנו הארי. אומר דבר נורא מאוד. אומר רבנו הארי כותב, שמי זה הנשמות, תשימו לב, זה כתוב בכתבי הארי, מי זה הנשמות שנכשלות באבון הידוע? מי זה הנשמות האלה? עכשיו, מה אנחנו היינו אומרים? זה דלת העם, המאסף לכל המחנות. אומר בלשון הזאת, הוא אומר, ודע שאין היצר הרע הזה נאחז אלא בנשמות קדושות ועצומות מאוד מאוד, לשון רבנו אריזל, שנמשכים מהדעת והם ניצוצות נשמת משה רבנו, ובגלל גודל מעלתם על כן בהם נאחז היצר הרע. פלא פלאים, הפוך מכל העולם, מכל הראייה שלנו, זה הפוך הדבר הזה. אנחנו תמיד חושבים או על עצמנו או ששמענו, אז, השם ירחם. אומר לא, אומר, זה הלשון של רבנו הארי, מה שאמרנו. ואין היצר הרע נאחז אלא בנשמות קדושות ועצומות מאוד מאוד, והם ניצוצות נשמת משה רבנו, כל הנשמות האלה. אז מה הלכה למעשה? אומר רבי צדוק על היסוד הזה, אומר דבר מופלא ביותר, אומר דבר מופלא ביותר. באבון הידוע הורדנו קדושה לקליפות, כי כל פעם זה להוריד קדושה לקליפות, זה ניצוצות קדושה, נשמות, הורדנו אותן לקליפות. כשאדם עושה תשובה בהתחברות עם הצדיק שמאמין בו וצועק לשם, מה הוא עושה? הוא מוציא את זה בחזרה מהקליפות, מחזיר אותם לקדושה. אומר רבי צדוק שהנשמות האלה, שאדם מתקן את זה בתשובה, בהתקשרות עם הצדיק, הוא מוציא משם, הוא אומר ככה, הוא מוציא משם ניצוצות, יחד עם מה שהוא הפיל, ברגע שאדם עושה תשובה מתחברים אליו עוד. הוא אומר, הוא מוציא שם את הניצוצות דעת הכי גבוהות. דווקא אדם שנכשל בזה ועושה תשובה, יכול להשיג השגות בתורה, מה ששום צדיק לא יכול להשיג. למה? כי כשהוא עושה תשובה, הנשמות מעלות איתם השגות וסודות בתורה, מה ששום צדיק לא יכול להשיג אותם. כי הם ירדו לעומק הקליפות, משהו, האבון הידוע, גרם לנשמות, ניצוצות לרדת לעומק הקליפות, בשעה שהם חזרו ועלו, העלו איתם השגות של תורה, מה שהם לא נמצא, השגות האלה לא נמצאים שום דבר, רק בעמקי הקליפות. מחטא אדם הראשון נמצאים בעמקי הקליפות. אז כשהוא עושה תשובה, התשובה מעלה משם השגות בתורה, כאלה השגות שאי אפשר להשיג אותם רק בעמקי הקליפות. אבל שום צדיק לא ירד לעמקי הקליפות. אם הוא צדיק, הוא לא ירד לשם. לא, למה? כי צדיק לא נכשל באבון הידוע. רק המסכנים נכשלים באבון הידוע. לכן, דווקא אלה שנכשלו באבון הידוע, זה נשמות יותר גבוהות מנשמות של צדיק. כך אומר רבי צדוק ורבנו הארי. והעיקר זה שאדם לא מפסיק לעשות תשובה על הנקודה הזאת, בהתחברות, מה שרבנו מלמד אותנו. מה זה התשובה? תיקון הכללי. מקווה, צעקה לשם, התבודדות. נכשלת, עוד פעם, תקום על הרגליים, עוד צעקה ועוד. וכל פעם שאדם מתעורר, מידה טובה מרובה. רק אדם צועק, אדם אומר תיקון הכללי, אדם הולך למקווה, מיד הוא כבר מתחיל לתקן. ואז שהנשמות האלה והניצוצות האלה עולות מבין הקליפות, הן מעלות איתם את ההשגות הכי גבוהות בתורה, אומר רבי צדוק. לכן אומר רבי צדוק, שבאמת, כך אומר, זה על פי דברי רבנו הארי, אומר, לכן יש נשמות שנקראות, בשורש שלהם, הן נקראות נשמות של חסידים. יש צדיקים ויש חסידים, וחסידים יותר גבוהים מצדיקים. מה ההבדל בין נשמות של חסידים לנשמות של צדיקים? אומר, הצדיק לעולם הולך על פי התורה. זה הדרך שלו, ללכת תמיד על פי התורה. החסיד אף פעם לא הולך על פי התורה. מדוע? כי הוא כל כך בפנימיות שלו, כל כך בוער לקדוש ברוך הוא, תמיד הוא רוצה לעשות לכבוד השם יותר מהתורה. הוא רוצה לעשות דברים יותר גבוהים ממה שהוא חייב. הוא רוצה למסור את הנפש לתורה. אומר רבי צדוק, הנשמות האלה של החסידים אף פעם לא יהיו בתורה, בדרך התורה. או יותר גבוה או יותר נמוך. הם אף פעם לא הלכו, או שהם עולים למעלה או שהם יורדים למטה. לכן, הוא מדייק דיוק נפלא, שכל מקום שכתוב בגמרא, על מישהו שנכשל באבון הידוע, אומר, איך הגמרא אומרת? מעשה בחסיד אחד. הגמרא אומרת, דווקא על זה אומרת מעשה בחסיד אחד. אומר רבי צדוק, אל תעשו שהגמרא אמרה את זה במקרה, אלא דייקה לנשמות שמבחינת חסידים יקרה האבון הזה. ולמה? כדי שיעשה תשובה, ויוצאים משם השגות של תורה שאי אפשר להשיג אותם אלא על ידי התיקון של הדבר הזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת.
התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.